כל התמונות האלה של הסלבס במראה איפי בפסטיבלי המוזיקה עושות לי את זה בטירוף. באתי לפגוש את עורכת האופנה של מגזין גו-סטייל, טל פרבר, שתראה לי איך עושים את זה כמו שצריך, בלי להיראות מתאמצת או מגוחכת. היי טל! היי דמוני, מה שלומך? בסדר גמור, אז מה הבאת לי? היום אנחנו נלמד איך לעשות את מראה השכבות, שהוא אחד האלמנטים הכי חשובים במראה בוהמיאני. שבכלל זה מראה שאפשר לקבל אותו לאו דווקא דרך הבגדים. אפשר בעזרת אביזרים כמו כובע וצעיף, ובעיקר תכשיטים, ים תכשיטים. או, זאת הנקודה המעניינת. אז בואי נספר איך אני עושה את זה. אני בדרך כלל מתחילה עם שרשרת קצת ארוכה. פה יש לנו שרשרת עם לוחת חלומות אינדיאני, שיותר בוהמיאני מזה אין. אחרי זה, אני מתחילה לטפס למעלה ולהוסיף שרשרות. במקרה שלך, מבחינתי, את ממש מוכנה עם שרשרות, עם שרשרת שם ושרשרות זהב, שמדברות באותה שפה, וזה נראה מקסים. אנחנו ממשיכים לידיים, את כבר מאובזרת בול כמו שצריך, עם יד עמוסה תכשיטים ומלא צבעים. אבל איפה כל הטבעות שלך? שזה האלמנט שסוגר את הלוק. יאללה, תעזרי לי. היום מותר להמיס ורצוי להמיס טבעות על כל האצבעות. כששמים את כולם ביחד, אנחנו מקבלים מראה עמוס ובוהמיאני מושלם. מהמם. תראי לי? טוב, את הכי מוכנה לקאוצ'לה. את באה איתי? ברור, ארוזה כבר. יאללה, בואי. נסענו. נראה לי שאת תעבוד גם מגילים טלט. תודה.